אבל בינתיים נעבור לבוגר אחר מהאח הגדול, תמיר ורדי, מי שהגיע למקום השני בתוכנית ולמקום הראשון בפופולריות בתוך הבית וגם מחוץ לבית. נכון, למרות שהוא מצהיר שהוא לא רוצה להיות סלב או לתפוס את מקומה של לי גרינר באירועי השקה. זה בלתי אפשרי. בוודאי, בזמן האחרון הוא חזר לתודעה באירועים כאלה ואחרים. בשבוע שעבר אפילו ראינו אותו מפזז באולפן של אבי הזמר. נכון, עכשיו הוא כבר מבין שכדי להיראות בכל מקום, כדאי גם להיראות טוב. זה כלל חשוב. זה כלל חשוב מאוד, אתה מפנים אותו יפה. אז שלחנו את כתבתנו, אלין לוי והסטייליסט יואב מאיר, לסיבוב שופינג עם תמיר באמריקן איגל בדיזינגוף סנטר, ובדקנו איתו האם יש חיים אחרי האח הגדול. אז איזה לוק אתה מוכן לאמץ? רוקיסט? לא, אני רוקיסט, זה אני כבר בר החסון, זה שעובד על הבר וסוטה בירה. סקיני ג'ינס? סקיני ג'ינס. לא, לא אני, הסולידי, הפשוט, השמרן, קצת חצוף קצת שובן. בגיל 37, ורדי עדיין מנסה להבין מי הוא באמת. נו, איך אתם ממליצים? מתוקף מעמדו, גם הוא מבין שיהיה עליו לזנוח לרגע את הג'ינס והטישרט הבנאליים, לטובת כמה טרנדים אופנתיים. לכן גם הוא שמח על ההזדמנות לפגוש את הסטייליסט הכי צבעוני בשטח, יואב מאיר. בוא אני אעזור לך קצת לעשות לך סטיילינג. כן, אבל פשוט אתה יודע, בקטנה, ליום יום. מה שמתאים לך. כן. אולי בגלל שהתקשה להודות כמו חבריו לבית, שגם הוא רוצה להשתזף באור הפלאשים, חזר ורדי למשרה שלו כתקציבאי במשרד הפרסום אדלר חומסקי, אבל לזמן קצר בלבד. אני חזרתי מאוד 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 מהר לשגרה, לעבודה. הייתה לזה מטרה להחזיר את עצמי למציאות, לא להסתנבר, לא להתמכר למצב שאני נמצא בו. איפשהו בעבודה הרגשתי שאני לא יכול לתת כרגע את המקסימום, כרגע שנפתחו הדלתות ומציעים כל מיני הצעות, אז כן נפתח הרעה וכן הייתי רוצה להשתחל באיזושהי דלת. תזרימו, תזרימו דברים. יאללה, אני מחכה. איזה חמוד אתה, איזה חמוד. גם את האהבה שהוא מקבל מהרחוב, הוא מקבל כמו תמיד בסקפטיות. אתה יודע שאתה אחד המתמודדים האהובים בכל העונות. מחמיא ותמשיכו, תמשיכו, תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי להגיד ולהגיד. אבל, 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 מוזר לי לדעת על מה, כי לא ראיתי את הפרקים בחיים שלי לפני האח הגדול. אף אחד לא אמר לי, לא חברים, לא המשפחה, שאני בן אדם מרגש. דווקא עכשיו, כשהוא הכי מחוזר, נראה שוורדי עוד פוחד לקחת סיכון ולעשות את הצעד הבא. תמיר, אתה רווק? אני כרגע רווק. למה, את מתחילה איתי? אתה רוצה לדייטים? לא, הבנתי זה לא. אני לא יודע. למה? עוד הפעם אולי מהחוסר ביטחון, אולי... אז מה, היית לובש לדייט? מה שאני עכשיו בדיוק. עם הוורוד? אולי אם את הוורוד הייתי מצניח חולצה שחורה. לא, אז אני אגיד לך מה אומר הוורוד, אני בטוח בגבריות שלי, ואני שם וורוד סוהר. כן? אז אין בעיה, עכשיו אני אפלך עם וורוד ברחובות. ככה. ככה, איך שאני, תקבלו אותי איך שאני, וזה אני.